תסתכלו מה שקורה מסביב, ותחליטו האם אתם רוצים להמשיך לשבת בבית על פיצוחים ביום שישי ולקטר ולספר כמה רע, או לעשות משהו. בא בן אדם צעיר, מוכשר, עם יכולת מוכחת, סיפור הצלחה בתחום הכלכלי, בתחום החברתי, בפעילות שלו, וקופץ למים הפוליטיים. אין שום סיבה שלא לנסות לתמוך בו, ואני מכיר אותו טוב כבר 20 שנה, ואני מאמין גם ביכולות שלו, גם בנחישות שלו, וגם בכך שהוא יכול להוביל ויכול להנהיג, והוא ראוי להיות מנהיג, והוא ראוי להוביל, ולכן אני חושב כדאי לתמוך בו. אני חושב שהראל, יש לו יכולת לחזות לפני כולם, את הכיוונים ואת ההתפתחות שלה, ואת המגמות העיקריות בתחומים שהוא ממוקד בהם, שהוא מרוכז בהם. ואני חושב תכונה חשובה ביותר, גם בתור מנהיג כלכלי, וגם בתור מנהיג מדיני, מנהיג פוליטי או מנהיג של מפלגה. ואני חושב שיש לו את זה בגדול. העולם משתנה, אז הוא צריך לבשר חלק מהשינוי.